אוקיי, אנחנו מתחילות להכין את מרקחת הלימון המיוחדת. אני בעצם קולפת פה ג'ינג'ר. תסתכלו, הג'ינג'ר שלי מתקלף במהירות, מה שאומר שהוא מאוד טרי. אנחנו רוצות כמה חתיכות של שורש הג'ינג'ר. אנחנו רוצות לימונים, עדיף אורגניים. תסתכלו באיזה מהירות אני חותכת אותו. תסתכלו כמה שהוא רך. תקנו שורש ג'ינג'ר שהוא קשה, זה אומר שהוא ממש טרי. וואי, איזה ריח. טוב, המרקחת הזאת שאנחנו מכינים, לקחתי פה לימונים בשורש ג'ינג'ר, ותכף אני אוסיף גם קאפ של דבש. זה לא רק טוב לנו לגוף, זה לא רק טוב לחיזוק מערכת החיסון, זה לא רק טוב לקטילה וחיסול של חיידקים, וירוסים בתוך הגוף, לאיזון רמות הסוכר, לניקוי הדם. אמרנו 12 זנים של סרטן שלא נדע, המרקחת הזאת משמידה. כן, אנחנו צריכים לשמור על הגוף שלנו. יש פה גרעינים, אני לא מוציאה אותם. גם בהם יש גבולות גדולות. אז לא רק המיץ של הלימון הוא טוב, אלא גם הקליפה של הלימון. וכשאני מקפיאה אותה, כמו שעשיתי, ועכשיו אני חותכת וטוחנת את הכל, אני מעשירה בפי 10 יותר מהכמות הרגילה של הוויטמינים ונוגדי החמצון וכל הערכים הטובים שיש לי פה והסגולות שיש לי בלימון ובקליפה שלו. פשוט פי 10, אני מגדילה את זה בצורה מטורפת. זהו, מה יש להגיד? מה יש להגיד? איך יש לנו? כל הצי צהוב. מכסה צהוב. התקיד של הפח בצהוב. בקיצור, אני צהובה. כן, יש לי קצת גוון צהוב. טוב, מה אני עושה? אני לוקחת את הכל בתוך הנינג'ה וטוחנת את הכל בתוך הנינג'ה. תכף נתראה. זהו, שמתי כף אחת לכל הכמות הזו. אני יכולה גם להוסיף כף אחת של מים מזוקקים כמובן. בסדר? רגע לפני הקניות הייתי חייבת לקיים את הבטחתי ולשלוח לכם את מה שהבטחתי. עכשיו בואו נבדוק את זה. וואו, יש לזה ריח אימאלה. מה זה הריח הזה? זהו, זה מוכן. תסתכלו, זה פשוט הולך לצנצנת למקרר, ואפשר חלק מזה לשים במקפיא, וממש בצנצנות קטנות לשמור את זה במקפיא, וכל פעם להוציא מנה מנה. טוב, רגע, אני חייבת לסובב את הטלפון אליי. הנה אני. יואו, זה מה זה טעים. זה גם טעים. זה אומנם טיפה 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 מריר, אבל לא נורא. זה עושה לנו טוב לגוף, לדם, למערכת העיכול. משמין את כל מה שמיותר לנו. זה טוב לצינון, זה טוב להתקרבות. פשוט, מה אני אגיד לכם? שיקוי פלא. עכשיו תשמעו לי טוב מה אני הולכת לספר. אפשר מהתערובת הזו לקחת כפית, לשים דבש, צהוב של ביצה, ולעשות מסכה לפנים. בקיצור, כל כך הרבה דברים נפלאים, רק, כמעט רק, זהו, אני הייתי אלין פימה, הולכת לעשות קניות בשבת. ביי, יוש.